שמי משה ליימברג, אני כיום בוחן פטנטים ברשות הפטנטים, בוחן פטנטים בכיר, תפקיד שאני עוסק בו כ-18 שנים. אני נשוי לגבריאלה, יש לנו בת אחת מיה, ויש לנו את הכלבה שכולם ראו כשמיה חזרה באלה. אז בוא נדבר קצת על השישי באוקטובר, על איך התגלגלו העניינים, בשישי באוקטובר, היה את היום הולדת של הבת של האחיינית הצעירה יותר של גיסתי. והיא הייתה בת שנתיים. עכשיו, התוכנית הייתה שכולנו ניסע אליהם, שזה שהם גרים, היא והבן זוג שלה והילדה, גרים בבאר שבע, בשביל האירוע. ואחר כך, במקום לנסוע כל הדרך מבאר שבע עד לירושלים, הוחלט לנסוע לקיבוץ של גיסתי, כי זה יותר קרוב, ולישון שם, ולמחרת בבוקר השביעי לחזור. עכשיו, אני הייתי עם שפעת, שפעת אפילו קשה. ובמצבים שאני לא מרגיש טוב והן נוסעות לקיבוץ, אז אני נשאר עם הכלבה בבית. אבל הפעם היה לי קשה מדי גם לטפל בכלבה, להוציא אותה לטיולים ודברים כאלה, ולכן הם לקחו אותה איתם. אז הם היו שם עד הערב בבאר שבע, ואז הם נסעו לבית של גיסתי, בקיבוץ ניר יצחק. ואז מה קרה? טוב, למחרת בבוקר, למעשה, כאילו, דיברנו לפני השינה, כמו שאנחנו עושים תמיד שרחוקים, שיחת טלפון קצרה, לילה טוב, כאילו איך היה וזה, מעדכנים ולילה טוב וזהו. 8 בבוקר, אני התעוררתי לקול של הצפירות בירושלים. ואני ישר הלכתי לסלון, הדלקתי את הטלוויזיה לראות מה קורה, ראיתי שיש התקפות על היישובים בעוטף. ולא הזכירו את היישוב של גיסתי. לפני שהספקתי להתקשר, אשתי התקשרה אליי, היא והילדה מאוד דאגו לי, כי שמעו שהיו יריות על ירושלים. אני אמרתי שהכל בסדר, אבל אני מאוד מודאג לגבי מה שקורה שם אצלהם. אז אשתי אמרה, כנראה שהחליטו לדלג עלינו בשלב הזה. כן, ככה זה התחיל. ושמרנו על קשר מסוים, הילדה סיפרה לי שהכלבה הייתה מאוד נסערת, היא רגישה מאוד לרעשים חזקים, רוחות, סופות ברקים, מתחת למיטה. וכנראה שבאיזשהו שלב הם קצת נרגעו עם היריות והכלבה נרגעה. בסביב 10 קיבלתי צילום של הכלבה ככה נחה מהילדה דרך הוואטסאפ. היא אמרה שהיא נרגעה ואמרתי לה, זה טוב. וזו הפעם האחרונה ששמעתי ממנה. עכשיו בינתיים, לפי מה שהבנתי, היא הייתה בקשר עם חברות שלה, עוד איזה חבר מהכיתה. והיא התכתבה איתם ככה עם יותר פרטים. והיו עוד כמה וואטסאפים שזילגו החוצה מבני משפחה אחרים. וטוב, אמרתי, ניתן להם קצת לנוח, לא רוצה להלחיץ אותם. וחיכיתי קצת, ובסביבות 12 ניסיתי ליצור איתם קשר בוואטסאפ עם שתיהן. לא הייתה שום תשובה, היה כתוב, נראתה לאחרונה ב-11 ומשהו. ואני ממשיך לנסות, ובינתיים אומרים בטלוויזיה שיש בעיות תקשורת עם האזור. אז הם אמרו, כאילו, המליצו לא להתקשר, אלא לנסות דרך וואטסאפ. וניסיתי גם להתקשר, אני חושב שניסיתי להתקשר דרך וואטסאפ, אבל ניסיתי, המשכתי לנסות דרך וואטסאפ ופשוט כלום. ובסביבות 4 אחר צהריים אני מקבל טלפון מהאחיינית הגדולה יותר של אשתי, שהיא גרה בכלל בצפון, והיא אמרה, תשמע, היו בבית, צהל
נכנסו לבית, והם לא היו שם. הבית היה הפוך. לא היו סימנים של דם. עכשיו, במהלך כל התקופה הזו, אני רק אומר באופן כללי, אני נאחזתי בכל מיני ידיעות מהסוג הזה. זה דברים שנתנו לי תקווה שהם עדיין בחיים. ואני לא הרפאתי. ושלא היו סימנים של דם? לא היו סימנים של דם. תכף אני אספר לך מה כן היה שם, כי אני נאלצתי להגיע לשם. וכאילו המסקנה היא שהם נלקחו. אבל אף אחד לא ראה אותם נלקחות. לא. אבל גם שם יש ראיה מאוד חותכת. אז בשבועות הראשונים הם הוגדרו כנעדרות. כאילו לא כחטופות. כל החמישה לא היו חטופים. ובאיזשהו שלב הגדירו אותם כנעדרים בחסות חטופים. כי עשו איכון לטלפונים וחלק מהם היו בעזה. זה היה מאוד, תקופה מאוד מאוד קשה, כי זה היה חוסר ודאות שקשה לתאר אותה. עד היום אני בסוג של מערבולת. ויש את הנושא של מה עשו איתם, מה עושים איתם, הם חיים, הם מתים, אם חס וחלילה ביצעו בהם כל מיני מעשים. כל בוקר הייתי צריך להיאבק בזה, וכל בוקר בתקופה הזו התעוררתי לתוך המציאות החדשה הזאת. היה לך איזשהו איש קשר? היו כמה אנשים, גם מהצבא וגם מהמנהלת, אנשים באמת טובים, מאוד. בין היתר הייתה קצינת הקשר שלנו, והגיעו האחייניות, כי הן היו צריכות להגיע לפגישה עם הנשיא הרצוג. עכשיו, לי תמיד הייתה את התפיסה של אני לא רץ לדברים האלה, גם לא אכפת לי לפספס אותם לגמרי. וכשסוף כל סוף אני כן פגשתי אותו, היה נורא מופתע כי הוא לא הכיר אותי. זה היה אחרי הרבה מפגשים שהיו לו. אז הם נסעו, הם פגשו שם את הבנות של הבן זוג של גיסתי. ואני פשוט אמרתי, ידם ליבי לקצינה, אמרתי לה באותו רגע, תשמעי, אני בטוח שיודעים יותר ממה שהם אומרים לנו. אין לי צל של ספק. ואני לא רוצה שיפרסמו את זה בפרהסיה, אבל שיגידו לנו, למשפחות, לתת לנו איזושהי אינדיקציה, איזשהו חוט לאחז בו. והאחיינית, מבוגרת יותר, זאתי שהודיעה לי. אז היא אמרה, כן, אני יודעת שיש מצלמות על הגדר של הקיבוץ, כאילו סמוך לגדר, ויש אחד שמכוון על השער, כי הם נכנסו מהשער, לקיבוץ הזה, לפחות. אז הם צילמו אותם, בעצם לוקחים אותם. והשבק לא משחררים. ואמרתי, הנה, את רואה? ותוך שבוע, גג שבועיים, היא התקשרה אליי, אמרה, אני באה אליך, שלא יהיו אצלך אנשים בבית, אני הולכת להראות לך סרטון. סרטון באיכות מאוד גרועה. מי זאתי? הקצינת קשר מהצבא. היא הראתה לי את זה. רואים בחור, ילד על אופניים שהוא גנב מהקיבוץ, ככה נוסע החוצה. עכשיו, יש את הכביש הראשי שנכנס לתוך הקיבוץ,
יש כביש אפר של הכיוון של השדות וכביש אחורי כזה. אז הוא יצא לכיוון הזה, וזמן קצר אחרי זה אני חושב שיצא אופנוע, ואז יצא הטנדר הלבן, ומאוד מאוד מטושטש, ממש לא ברור, אבל אפשר כן היה לראות את מיה ואת גבי. מיה ככה יותר בפנים, גבי שמה, ואחרי שהם חזרו וגבי הראתה לי איפה להסתכל, גם את בלה. אומרים איזה... נקודה לבנה. לא נקודה לבנה, היא ככה... אני חושב שמיה לבשה משהו לבן, כי הם לקחו אותה בפיג'אמה, אז היא הייתה צמודה אליה. את העיניים ואת האף שהם שחורים על הרקע הלבן. אני ראיתי את זה, אני... עבר לי בבטן כל כך הרבה הרגשות, כל כך הרבה. ואני במשך שבועות אמרו אותם עם החמאסניקים, והיה איזה חמאס ז'לוב שישב כמעט עליהם. אני יודע שאשתי חטפה איזה מכה מקאט של נשק, לא בכוונה, כן? זה הכי מצחיק. והיה עוד אחד גם כן באיזה מעיל. אני רק רציתי להגיע לאנשים האלה. אני ביקשתי, אמרתי, תנו לי 10 דקות, חדר קטן, זה כל מה שאני צריך. אני היה באמת בסערת רגשות, אני לא גאה בזה. ואחד מהאנשים שליוו אותי בהתחלה, מהמטה, אחד מהמתנדבים, בחור מקסים, וחכם. היו 3 מקרים שהוא אמר לי משפטים פשוטים, שזה היה בדיוק מה שהייתי צריך לשמוע. וזה היה אחד מהם. הוא אמר לי, אמרתי, כאילו, אני מסתכל על הסרט הזה וזה זה מעלה חלחלה וזה זה, זה, זה פשוט נורא. הוא מצא את הדברים החיוביים שם. הוא אמר, תסתכל, אין שלמות, לא פצועות, והן בהלם, הן נינוחות. כן, זה לא היה קל, זה לא היה פשוט התקופה הזו, זה היה 53 ימים של חוסר ודאות. וכל בוקר לקום לתוך אותו יום, זה לא שזה השתנה יותר מדי מאז, כן? זאת אומרת, זה לא שאני מרגיש שאני בשביעי באוקטובר, למרות שעוד מעט נהיה שם שוב. אבל כאילו, יום מתחיל, יום נגמר, יום מתחיל, יום נגמר, יום מתחיל, יום נגמר. אין כל כך משמעות אלא אם כן קבעתי משהו באותו יום, אז אני צריך כל הזמן להזכיר לעצמי, היום זה ה-19 ויש לי כך וכך לעשות. התקבל מהם איזה שורות חיים שהם היו שם? לא, הם היו... הם היו סגורים בתוך בית. הם לקחו אותם למנהרה. לא, סליחה, קודם כל שהם יצאו מהקיבוץ, שהם עשו את הסיבוב, מה שלא רואים בסרטון הזה, זה 2 דברים. א', הם עברו ליד מאוד קרוב לרכב בוער, וב' הם לקחו את 3 האחרים, את גיסתי ואת הבן זוג שלה ואת גיסי, דרך פרצה בגדר, והעלו אותם לאותו טנדר, שגם ככה זה היה צפוף, כמו סרדינים. ואז הם לקחו אותם, חצו את הגבול, חצו עוד כמה מקומות, אשתי ניסתה לסבן לאנשים ברחוב, אבל הם היו עסוקים מדי בלחגוג. נכנסו למנהרה, התברברו שם, אף אחד לא יכול להגיד בדיוק כמה זמן. גם המחבלים בעצמם הלכו לאיבוד כמה פעמים, הבנתי נכון, כן. הם בסוף יצאו, זה היה לתוך לול, ורק אז הם שמו לב המחבלים שמיה מחזיקה את הכלבה. הכלבה הזאת, בערך 3 פעמים יכלנו לאבד אותה.
היה ויכוח בין המחבלים, להשאיר אותה בתוך אחד מהכלובים וזהו. ומזל משמיים שהם החליטו לו. הם לקחו אותם לבית, הם יצאו משם, גיסי אני יודע שהיה יחף במנהרות. כן. הוא לא היחיד אגב. יש הרבה סיפורים כאלה. הוא יצא ראשון, הוא עזר לילדה עם הכלבה. בהתחלה אחד מהחרות רצה לקחת אותה. אז הוא ישר בא, לא, לא, תן לי. לקח אותה מי היצא וחיבקה אותה. אז הפעם הראשונה זה היה שם. הפעם השנייה זה לא פעם, זה כל יום הם פחדו שהם יתחרפנו ויוציאו את הכלבה וזהו. והם התכוננו לזה. התכוננו נפשית לאפשרות הזו. הם חיו בחרדות איומים, פשוט איומים. כל לילה מהפגזות. וכל יום מהמחבלים שהיו איתם, שמישהו לא התחרפן שם, והיו... היו כל מיני כמעט תקריות, אבל לא... וכשהם יצאו סוף כל סוף, אז שהם עברו מהרכב של החמאסניקים לאמבולנס. כמעט איבדנו את הכלבה בפעם האחרונה. וזה היה פעם בזכות הצלב האדום. אנחנו, אני ואשתי גבי, אנחנו נסענו לבית מלון בתל אביב יחד עם עוד 10-11 נציגים של משפחות להיפגש עם הנסיעה של הצלב האדום. היא נכנסה לחדר יחד עם הנציגה הבכירה של הצלב האדום בארץ, באזור אני מניח. והנציג של משרד החוץ שארגן את האירוע הזה, הציג אותי ואת גבי בפני הצמד, וכדי להבהיר מי אנחנו, וזה מה שאנחנו עושים ככה באופן כללי שרוצים לספר לאנשים שיזהו אותנו, אז אומרים, אנחנו ההורים של הילדה עם הכלבה. ובניגוד לתגובה הטיפוסית שזה חיוך וצחוק וקצת הלם, היה הלם מוחלט. והיא מסתכלת עליה ואומרת לי, וואי, יש לי סיפור על הכלבה הזאת. אז אני אומרת, באמת? ואני ציפיתי למשהו חביב, משעשע. אמרת לי שדיווחו לה בקשר מי יוצא, כי זה היה קבוצה של נשים ונערה וכלב. אז מה שעבר לה בראש לשברר השנייה, זה שזה לא כלב חי, כי מה פתאום כלב חי יהיה שם, אלא צעצוע שזה אולי בובת נפץ. והיא כמעט נתנה את ההנחיה לקחת את הכלבה ולהשמיד אותה. אז בוא נדבר קצת על היום שמודיעים לך שהן משתחררות. מה... זה לא היה יום. זה היה 2 לפנות בוקר. אני קיבלתי טלפון מהצינת קשר. בואי נגיד שהיו לי חשדות שזה מבצבץ ובא, כי היו כל מיני טלפונים שנתקו. קשו ונתקו. מה? אני לא יודע. אני לא יודע. אני רק יודע שלפני כן אני הייתי מאוד לחוץ, כי נגמרו 4 פעימות, השמות שלהם לא היו שם, ואני הייתי היסטרי, אין לי מילה אחרת לתאר את זה. ומאוד מאוד נסער. ומאוד פרנואיד. ואז באמת בפעימה, היה איזו הפסקה, ואז בפעימה החמישית הן הופיעו שם.
ואני זוכר שמה שהפתיע אותי לטובה, שלא היו ספקות, זה שאמרו, שהתבשרתי שגם גיסתי יוצאת. אמרתי איזה יופי, כי היו תנאים מאוד, קריטריונים מאוד ספציפיים. נשים מבוגרות, אמהות עם הילדים שלהם, גיסתי בת 64, זה גבולי. בטח שהיא לא חושבת על עצמה כמבוגרת. אבל כאילו במקרים כאלה אומרים תודה וסותמים את הפה כמובן. ואחרי שאמרו לי את זה, אני ביליתי שעות ארוכות בלנסות לחזור לישון. להתמודד עם זה ולחזור לישון. לא להיות יותר מדי אופטימי, כי אנחנו לא ידענו באיזה מצב הן. הודיעו לך בשתיים בלילה שיום אחרי זה, כלומר 24 שעות אחרי זה? כן. אני לא נוהג. אז הקצינה התנדבה לקחת אותי לבית חולים לפגוש אותם. ואנחנו היינו כביש ירושלים, תל אביב, לא רחוק מבן גוריון, מהנמל תעופה. ומצלצל הטלפון שלה, וזאת החברה שלה. אז היא אומרת לחברה שלה, את על רמקול, משה פה, כן, שלום. שמעתי עליך רבות, אמרתי, שמעתי גם עלייך. דה והה. אז היא אומרת, תשמעו, אני לא כל כך יודעת איך להגיד את זה, אבל יראו את מי יוצאת מהאמבולנס שהיא מחזיקה את בלה על הידיים. הגענו לבית, כאילו היינו בבית חולים, אנחנו הגענו לפני, והטיסו אותם במסוק. עכשיו הייתה שם השאלה, כי אף אחד לא היה מוכן לכלבה שתחזור. הם בדקו כל סנריו אפשרי, רק לא זה. והם פחדו שהרעש של המסוק יפחיד את הכלבה. וזה נכון, זה יפחיד אותה. אבל מי ידע כבר איך להזיק אותה? אז אמרו, אנחנו יכולים לסיע אתכם ברכב, אבל זה ישליש את הזמן. אנחנו באופנוע, במסוק. אגב, עוד משהו שחשוב לציין, זה לא שמיה טיפלה בה כל הזמן, זה לא שהיא החזיקה אותה. הרי לא היה להם מה לעשות שם. זה היה סוג של ריפוי בעיסוק. אז הם כולם, עכשיו, היה חשוב לאשתי שמיה תישן בלילות. אז היא אמרה לה, תשני, היא החזיקה את הכלבה. כל פעם שהיו מתחילים עם הפגזות, היא הייתה מנסה לברוח, והיא הייתה מחזיקה אותה יותר חזק. זה לא היה פשוט. חנכילותה. הם קיבלו אוכל, שבחלק מהמקרים, אני לא יודע אם זה היה ראוי לכלב, קיבלו לוף מצרי, צבאי, בלה הייתה היחידה שהייתה מוכנה לאכול את זה באיזשהו שלב. כן, לא, מי הייתה כאילו מתחלקת איתה, ואז יותר ויותר לכלבה ופחות ופחות לה, לפי מה שהיא סיפרה לי. אז הם נורא, נורא דאגו, וכשחזרו... ומה זה צריכים? השירותים. היו נכנסים איתה לשירותים, היא הייתה עושה שם, והם נקים אחריה. עד היום, כשהיא בלחץ, היא נכנסת את השירותים ועושה פיפי על הרצפה. לפני יומיים היא עשתה את זה. היו הרבה רוחות, אז היא נלחצה ועשתה. אני כל הזמן אומר לגבי, צריך להקביל לסגור שם את הדלת. צריכים ללמד אותה כבר להשתמש באצלה. גם את הבדיחה הזו. יש הרבה בדיחות שחורות שאני לא אספר אותן, כי זה גם משהו שנורא מאפיין את המשפחות. הומור שחור. משהו. יש מי שיותר רגיש ויש מי שפחות רגיש, אז ככה אנחנו זהירים עם הדברים האלה. אבל כן, באותו ערב... נתנו לנו חדר ענק במחלקת ילדים שם, ובלה הייתה הראשונה לזכות בביקור רופא. הביאו וטרינר בשבילה. סיפר לי על רגע המפגש ביניכם. אז היו שניים. היה את השיחת וידאו, שהן היו, אני חושב, במצרים. אני, מבחינה אמוציונלית, הכל אצלי נסגר. הייתי, כאילו, כי הייתי כל כך בהלם, בשוק מזה, לא ידעתי איך לאכול את זה.
אני זוכר, מי ואני מדברים בינינו באנגלית. והיא אמרה לי בקול חנוק בבכי, I missed you. היה לי מאוד מאוד קשה גם כי במיוחד בימים הראשונים קימיה לא רצה ליצוע היא לא רצה ליצוע ליום הולדת ואני שכנעתי אותה אני חשבתי פעם אותה תקשיב היא במיוחד לא רצה להישאר בקיבוץ רצתה לחזור לא למחורת, אלא באותו ערב לירושלים. זאת אומרת, תראי, אנחנו, אני ואימא שלך, אנחנו כבר לא צעירים, זה הרבה שעות על ההגה, צריך להתחשב בה. היא אומרת לי, אוי, אני יודעת שאתה צודק, אבל... ובסוף היא שלימה עם זה, והיא נסעה, ואני אכלתי את עצמי. וכשהם חזרו, כעבור כמה שבועות אני אמרתי לה... העליתי את הנושא. אז היא אומרת לי, אני ידעתי שאתה תאכל את הלב על זה. כל הזמן שם אני ידעתי שאתה תאכל את הלב על זה. אז אמרתי על השאלה אם את מאשימה אותי בזה, אם את רואה... כאילו, כי זה זכותה. אז היא אומרת לי, לא, מה פתאום? זאת הייתה החלטה שלי, כאילו... איך אתם עכשיו? תראה, לבוא ולהגיד את המשתמש במונח חזרה לשגרה זה שגוי. אין לנו שגרה. אנחנו חיים מיום ליום. דיין במסר למשפחות מי שיראה את זה. אני יודע שזה קשה. אני יודע שזה אולי בחוכמה שאני אומר את זה במצבי, איפה שאני יושב, אבל אל תאבדו תקווה. זה כל כך חשוב להיות עם תקווה,